מה קורה אנשים? כאן שוב קיפוד המטייל. אני נמצא כרגע בטביליסי, בירת גיאורגיה. החלטתי לפנק אתכם בעוד בלוג טיולים מעניין ומגניב. לקחתי איתי פה חיזוק משפחתי, אשתי המהממת, המומחית והמקצועית ביין במשפחה. אז בפרק הזה. כרגע הגענו ל... מישהו מפריע לי פה להצטלם. אנחנו נמצאים באזור שנקרא קחטי. כאן מייצרים 70% מיין אדום של גיאורגיה. אנחנו הולכים לטעום את היין שלהם. זה הולכת לשתות היום הרבה. אני הולך ליהנות מזה בערב. אנחנו נמצאים במפעל של קינזמר אולי. המפעל הזה בשנה מייצר 3 מיליון בקבוקים של יין לייצוא. מטורף. הולכים לעשות פה סיור, הולכים לראות איך הם מכינים את היין. אז כאן במפעל נחשפנו לשיטה מסורתית של גיאורגים. התחמנים האלה עושים את זה בשיטה שלהם, לא כמו בכל העולם. הם החליטו לעשות את היין בתוך קדים ענקיים עצומים מתחת לאדמה, שנקראים קוואברי. אז איך הם עושים את זה? הם מכניסים את כל היין לתוך הקוואברי לחצי שנה, מחזיקים אותו שם, ואך ורק אחרי זה הם מוציאים ומכניסים את זה לתוך החבית, חבית מעץ כמו שאנחנו רגילים בשיטה הרגילה. שיטת הכנת יין הזו נכנסה אפילו לרשימת יונסקו, שמעלה את הרף ומעלה את המחיר של יין הגיאורגי בכל העולם. מאמי, תקפיצי לי בפנים, לא? הקד הכי גדול מכין 5 טון של יין, והכי קטן זה 20 ליטר, אז מי שרוצה לעשות אחד כזה בבית, אז גם אפשר. מצאנו פה קוואברי. אז בשביל לנקות דבר כזה, אנשים יורדים למטה. יוז'ק הולך לנקות את הקד. שס, נדע פיץ'. שו, פיץ' מוזו? פיץ', פיץ', ני פיץ', פיץ'. אה, פיץ'? זהו, ועכשיו יוז'ק שם מתבשל בלי יין בינתיים, אבל הוא מתבשל. אז вы можете приехать в августе помогать мне сделать. Но мы так вино будем платить. אז כרגע הייתי בתוך קד של מייצרים בו יין של טונה. חוויה מטורפת, חבל על הזמן. תודה סופירבי, את מוכנה? כן. אני קונסור. אוקיי. אוקיי, I have a really good idea. טוב, איכשהו בטעות ברחוב ראינו שיש מטבח. אפשר לנסות לעשות את אשתי דוגמנית לשיפורי... אולי אורין ג'ולי תיקח אותה לדגמן. אורין, תסתכלי, תגיד לי מה את אומרת. הוא הולך לעשות כיף, לראות קצת, לראות חופשי. יאללה. נו, מאמי, את מוכנה? עכשיו אני אלמד. מה את אומרת, את תעברי להיות דוגמנית של אורין או לא? יש לך קומבינות איתה, אז כן. Вот это задняя часть этого перед. Не так, не так, а вот так. זה מזל שמתחילים. אורין, שתביני, כדור ראשון.
כמו שאומרים, one shot, one kill. Я победила. Пара не мгадел по цех сидрати, хэвэ. Шабак, ямам. Ты му левля давар адзе? Пам решена. Да, сейчас во время ли М6 с Раймарба. А ну-ка. Дорога. בבקשה. יולה, את בטוח יורה פעם ראשונה? כן. לא היית עושה איזה מבצע בעזה? הכל עשר. אני אומרת שאתה צריך להתנהג ממש טוב בבית. אבל אין לי מה להגיד, חבר. מאמי! טוב, בסדר, עכשיו ניצח. טוב, אחד מהכוסות המפורסמים של גיאורגיה, קרן של גדי. אז מה הקטע? למה הם כל כך אוהבים לשתות מזה? כי אין אפשרות להעמיד את הכוס. מה זה אומר? זה אומר שאם מזגו לי פה את כל היין, פשוט צריך לשתות את כל מה שיש, כי הכוס תתהפך על השולחן והכל ישפך. יש פה איזשהו עניין של כבוד, מכבד את המשפחה שמזגו לך יין, אתה חייב לסיים את כל היין ולהראות להם ששום דבר לא יוצא. טוב, אחרי הטעימות של יין, צ'אצ'ה וכל מה שגיאורגים שותים, אנחנו הולכים להכין אוכל גיאורגי בעצמנו. כמו שנהוג בכל משפחה גרוזינית, אישה מבשלת, אז אני הולך לצלם ויולי ספרה והיא הולכת להכין את כל המנה. שתבינו, כן? היא בבית לא מבשלת כלום. עכשיו אנחנו מבשלים חנקאלי, אז זה עשוי מבצק, בשר בקר וקמח. יאללה מאמי, אני רעב. May give you me a good old rub. Hot and spicy meat. Yeah, boy. עשיתי כמעט את הכל פה לבד. הולך להיות טעים? נראה לי. החנקאלי של יולי מוכנים. 7 דקות על השעון, זה מוכן. אז בקיצר, איך באמת אוכלים את הדבר הזה. מחזיקים את זה ככה, פותחים את זה קצת. אסור שהמיץ ישפך. שותים את כל המיץ. מה את אוכלים? קצרים. וואו, זהו. בשלב הזה של הערב כבר לא הייתי מסוגל לצלם יותר. חבר'ה, פשוט תהנו מהנוף. Idgoris valzegi khamave jogi dapskmi atrisavo aslelo kheli khmam sigar sanam frankuli chrisavo budirkini saigide sigwe sabjari khisavo.